אז רציתי להגיד שני דברים. אחד, לכאורה, שוב, הסיבה שאני מאוד סקפטי לגבי המוטיבציות פה היא שלכאורה למדינה היה צריך להיות אינטרס מאוד חזק לתעד כדי למנוע גם תלונות שווא. כי בסיפור בעסק הזה כמובן התקץ בוף ווייז, יש גם תלונות שווא. ואם אתה רוצה, זאת אומרת, יש משהו הרי לא הגיוני שכל כשחברת ביטוח מתקשרת אלינו עם הקליטה את שיחות הטלפון והמדינה מנהלת פה חקירה שהיא גם מאוד חשובה מבחינה ביטחונית, זאת אומרת, יש לה ערך רב, היא יוצרת סיכונים משפטיים, וזה אנחנו... עכשיו, הדבר השני, וזה אולי פרקטי, אני, כשאחרי ועדת שחנובר, אני שאלתי חלק מהאנשים, אוקיי, אז אתם הולכים על, אתם לא רוצים לתעד, לא נשמע ככה הגיוני, אבל בסדר. אז לפחות שהטלוויזיה תהיה, תישב אצל המבטן במשרד. שלא יהיה ביקורת, שיהיה כל הזמן מעגל סגור למשרד של המבטן, וכשהמבטן משועמם, הוא יכולה להסתכל לראות מה בחדרי החקירה. ואז אמרו לי, לא, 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 זה ביטחון מידע, זה לא יכול... אז אני לא יודע אם יש לזה התכנות, אבל אם הייתי מחפש צעד קטן, שאפשר אולי מבחינה טכנולוגית לקדם אותו, אז הייתי אומר, לפחות שהדבר הזה יהיה פיזית, הטלוויזיה מעגל סגור, תשדר למקום שבו יש כל הזמן מישהו שמסתכל על זה, או כל הזמן יש מישהו עם פוטנציאל להסתכל על זה. זה כאילו בייבי סטפ, אבל אני לא יודע אם אפשר ללכת על דבר כזה לבגץ, אבל... לא, זה לא של המבטן אין סיווג, זה יכולים לעשות הקינג, כן? יכולים כביכול את התשדורת לשדר פתאום בג'זירה. אז אנחנו